יום הבריאות הבינלאומי צוין היום בכנסת. הוועדות השונות דנו בפיתוח של תקנות אורבניות שיובילו את ההערים בישראל לירוקות ובריאות יותר. ביקורת גם נשמעה על רפורמת הבנייה של ראש הממשלה. אודליה דן כחילה הייתה בוועדות. הכנסת ציינה היום את יום הבריאות הבינלאומי. ארגון הבריאות העולמי החליט להקדיש השנה את היום הזה לנושא איור ובריאות, בעידן שבו כמחצית מאוכלוסיית העולם חיה בערים, וכ-60% מגזי החממה נפלטים מן הערים. תהליך האיור מביא לצפיפות במקומות שאנחנו אולי פחות מכירים, גם התפתחות של סלאמס בתנאים בלתי אנושיים לחלוטין, וזה נמצא בהרבה מאוד חלקים בעולם. גם בעיר, בערים שלנו, יש הרבה ניצול אנרגיה מעבר לדרוש, יש הרבה פסולת, יש זיהום אוויר וכל החולאים שנגרמים מהם. בסדרה של דיונים שמעו בוועדות על בריאות לא רק במובן הרפואי של המילה, אלא במכלול היבטים רחב הנוגע בסופו של דבר לבריאות של כולנו. אנשי המקצוע לא היססו לתקוף את ראש הממשלה על הרפורמה בתכנון ובנייה, אותה הוא דוחף בימים אלה בכל הכוח. אני רוצה להראות לכם מה הקשר בין ההיבטים החברתיים ובין תכנון ובין בריאות. אני לא יודעת כמה מכם ראיתם את הצעת החוק החדשה של ראש הממשלה לגבי תכנון ובנייה. בחוק הזה יש יותר מ-500 סעיפים. אני בדקתי במחשב שלי, המילה חברה, חברתי, לא מופיעה באף מקום. כולם מתחילים להבין את זה, כולל ראש הממשלה. צריך להסתכל על זה דרך הפריזמה של השערוריות שנבחנות כיום גם במערכת המשפט ועל ידי המשטרה. ואני חושבת שאנחנו צריכים לשאול שאלה אולי בוטה לגבי הרפורמה החדשה, ולשאול האם המצב החדש יקל על הולילנדים או יקשה על הולילנדים. על פי ארגון הבריאות העולמי, עיר בריאה היא לא רק נקייה ובטוחה, אלא גם צריכה לשאוף להיות אקולוגית ובעלת מעורבות ופיקוח ציבוריים. בכנס הערים הבריאות בישראל הדגיש יושב ראש הכנסת את חשיבות המודעות לנושא והתגאה גם בדוגמה אישית. פרויקט ערים בריאות מקדם בין היתר את המודעות לפעילות גופנית כחלק מהרפואה המונעת, ואני מבקש לחזק את ידיכם בעניין זה ולהמליץ עליו בחום מניסיון אישי. כל בוקר 6 קילומטר ביער ירושלים, אין כמוהם. ערים כמו ירושלים, מעלה אדומים והרצליה כבר לוקחות חלק בתוכנית הערים הבריאות, אבל הדרך עוד ארוכה, והתקווה היא שערים נוספות יצטרפו, אבל גם שהגישה הזו לסביבה ולחברה תגיע מלמעלה מהממשלה עד לאחרון האזרחים.